אל תרשע הרבה ואל תהי שחל. מה זה אל תרשע הרבה? וקצת כן מותר להרשיע. פה שלמה המלך אומר לאדם, גם אם קרה לך שהייתה לך מידע, נכשלת בעבירה, ואתה מרגיש שנפלת באותו עניין, וזה חזר על עצמו שוב. אל תאמר, כאשר עבדתי, עבדתי. שאם כבר נכשלתי, אז אני ממשיך בכישלון הזה. אני ממשיך לרדת הלאה. על זה הוא אומר, אל תרשע הרבה. ואל תהי שחל. כלומר, יש בזה טיפשות. אדם שאומר שאם נכשלתי בעבירה אחת, אז אני אאבד את הכל, זה טיפשות. אדם שעבד לו 100 דולר, יאמר, טוב, נשרוף את כל הארנק, כי איבדתי 100 דולר. חבל, יש לך את כל הארנק, תשמור עליו. כך גם אדם שמרגיש שהוא נכשל בדבר מסוים, אסור לו לומר, אם בזה אני לא בסדר, אז אני מאבד את הכל. כך גם אדם שנניח שהוא עדיין לא שומר שבת, אבל בשביל זה שלא יניח תפילין, לפחות יניח תפילין. כמה פעמים דיברתי עם צעירים שהם בעלי נטיות הפוכות, והם כאובים מהעניין הזה, אבל הוא מרגיש כאשר עבדתי, עבדתי, אז הוא גם לא מניח תפילין, מתחיל להפסיק לשמור שבת. אני מסביר להם, מה זה קשור? נכון שפה יש מה לתקן בעניין הזה, דבר שהתורה אוסרת אותו, זה שיש לאדם יצר, כל אדם יש לו יצר, זה יש לו יצר לגברים, זה יש לו יצר לנשים, זה יש לו יצר לכעס, יצר, יש יצר. התורה אוסרת לעשות מעשה שהוא אסור. אבל זה דרך אגב לא כמו היום שהפכו את העניין הזה כאילו שהוא לכתחילה ורצוי וגאווה, איזה שטויות ואבלים אלה, על מה יש להתגאות? אדם יש לו קושי להתחתן, להביא ילדים לעולם, צריך לרחם עליו, שהוא לא יכול להקים משפחה כדרך העולם. אז מה יש להתגאות בזה? אדם שנקטעה לו הרגל, ילך ברחוב, יראה לכולם, אני מתגאה שאין לי רגל? משתתפים בצערו, בכאבו, שאין לו רגל. אבל מה יש להתגאות בזה? והיום עשו מזה אווירה כזו, לא הרבה יודעים שיש מימון מהקרן החדשה לישראל לתעמולה בעניין הזה, שהאמת צריך לקרוא לה הקרן החדשה להרס ישראל, או הקרן החדשה לאויבי ישראל. הקרן הזאת מקבצת כספים בעולם ממדינות אירופה ומממנת פעילות נגד ישראל. אבל כדי שלא יגרשו אותם מכאן, קוראים לעצמם כאילו שהם למען ישראל. זה הכל רמאות. מי שיכנס לאתר שלהם, יראה, שלחו לי לאחרונה כאן, הם עצמם מכריזים על הפעילות שלהם, שזה ממש נגד ישראל. על כל פנים, אומר שלמה המלך, גם אדם שנפל במשהו, הוא יודע בזה הוא נכשל. אבל לא בשביל זה יגיד, אז אני מאבד את הכל, אני מפסיד את הכל. אל תרשע הרבה, ואל תהי שחל, כי זה טיפשות. למה תמות בלא איתך? כלומר, אל תקדיש את השאה. כשאדם מגזים יותר מדי, ממלא את השאה, בסוף נענש.